שלום, אני ערן, והיום אנחנו נלמד על כלי שנקרא סקאפי. סקאפי זה בעצם כלי שרוכב על סביבה שנקראת פייתון. פייתון זו בעצם סביבת פיתוח שאפשר להתקין אותה גם על Windows, גם על לינוקס. וסקאפי זה כלי שנותן לנו את היכולת לפתח כלים כלי תקיפה משלנו. מה הכוונה כלי תקיפה משלנו? הכוונה היא שאם אני עכשיו צריך לשלוח איזושהי חבילת תקשורת, אני יכול להחליט באמצעות סקאפי מה אני כותב בכל שדה ושדה, בתוך כל הדר, בתוך הפריים בעצם. בואו נסתכל שנייה על פריים שלחדתי באמצעות Wireshark. בואו נפעיל את הסניפר שלנו, Wireshark, כדי לראות חבילת תקשורת שעוברת ברשת. כמו שאתם רואים בוויירשארק, אני יכול לבחור את הכרטיס רשת שאיתו אני רוצה לעבוד, ואני בוחר באופציה סטארט. וויירשארק מציג לי כל מיני חבילות תקשורת שעוברות לי פה ברשת בעצם בלי קשר לשום דבר, ואני רוצה פה למעלה לסנן את ה פריימים שהוא תופס, רק לפריימים שמכילים בתוכם הדר שנקרא ICMP. ICMP, למי שלא יודע, זה בעצם אותו פרוטוקול שליחת הודעות באינטרנט, שאחד מהאפליקציות המאוד מאוד מפורסמות שלו זה אפליקציה שנקראת פינג. זאת אומרת, ברגע שאני פותח פינג, אפליקציית פינג בעצם מייצרת הודעה שנקראת ICMP Echo Request, שזה בעצם הודעה מאוד מאוד ספציפית של ICMP, וכשהתשובה חוזרת, אז היא חוזרת כ-ICMP Echo Reply. אז כמו שאתם רואים, אני שולח הודעה, ובתמורה אני מקבל ממנו תשובה, שלחתי 4 הודעות, קיבלתי 4 תשובות, זאת אומרת, סך הכל אנחנו רואים פה 8 פקטות, 4 requestים ו-4 replies. אם אני אסתכל על הודעה של ICMP Echo, נגיד Reply, שזו התשובה שחזרה מהשרת של גוגל, אז היא באמת רואה שברמת הכותרת של האתרנט, אז אני רואה שיש פה כתובות Mac. אני רואה שברמת הכותרת של ה-IP, יש לנו פה Source IP, Destination IP. Source IP זה גוגל, Destination IP זה בעצם אני, כי זאת התשובה. אני יכול לראות פה שדה שנקרא Time to Live, מי שמכיר, שדה שנקרא Differentiated Services, מי שמכיר, זה פחות רלוונטי כרגע להדגמה שאני רוצה להיכנס, והנה הכותרת של ה-ICMP, שמכילה שדה שנקרא Type. ICMP Echo Replies בדרך כלל חוזרים כשה-Type הוא 0 והקוד הוא 0, זה בעצם משהו שמוגדר ב-RFC של אותו פרוטוקול, ו-Data. מה שבעצם קרה זה שברגע ששלחתי את ה-Request, אז הריקווסט יצא עם איזשהו דאטה שהווינדוס הגדיר, כמו שאתם רואים זה פשוט כל האותיות מ-A עד Z, ואחרי זה עוד פעם A עד משהו. אז ווינדוס בעצם שלח 32 בייטים, 32 אותיות של מידע, ובתשובה אני בעצם קיבלתי את אותו דאטה חזרה, מה שזה בעצם אומר זה שיש לי קו פתוח ונקי אל השרת וחזרה אליי. מה שבעצם סקאפי יודע לעשות, סקאפי יודע לבנות חבילות של תקשורת, פריימים של תקשורת, וסקאפי בעצם מאפשר לי לשנות כל שדה ושדה לערך שאני רוצה. למשל, אני יכול לרשום ב-Time to Live ערך אחר, גבוה יותר מ-128, נמוך יותר. אני יכול למשל לרשום בתוך הכותרת של ה-ICMP, פתאום קוד שלא קוד שאמור להופיע פה. למשל, במקום קוד 0, קוד 70. מה שאני בעצם יכול לעשות עם זה, אני יכול לשלוח הודעת ICMP לאיזשהו מחשב, לקבל את התשובה. אני יכול לשלוח לו הודעה שלא מתאימה למה שהפרוטוקול בעצם מתאר, ואז לפי התשובה לנסות להבין איזה מערכת הפעלה נמצאת שם. זה שימוש אחד. שימושים אחרים יכולים להיות למשל denial of service, זאת אומרת אני יכול לשלוח הודעה שתגרום לשרת בצד השני להבין משהו לא נכון ותגרום לו לאיזושהי תקלה, ואני יכול גם להשתמש בזה כדי להתחזות למישהו אחר, זאת אומרת תראו לכם מה קורה אם במקום לרשום בסורס מק את המק שלי, אני רושם פה את הסורס מק של מחשב שנמצא לידי, אז אתם חושבים שהוא זה שפנה.
במהלך הקורס אתם תראו כמה שימושים של סקאפי, היום אנחנו נראה דוגמה למתקפה יחסית בסיסית. בואו נסתכל על משהו שאפשר לעשות לדוגמה באמצעות סקאפי. מה שאנחנו רואים כאן זה שקף שמראה לנו תשובות סטנדרטיות של מערכות הפעלה נפוצות לפקטות שהן לא סטנדרטיות. מה הכוונה פקטות לא סטנדרטיות? למשל, אני יכול לשלוח הודעת ICMP Echo Request כששדה הקוד שונה מ-0. אם קיבלתי תשובה כשהקוד שונה מ-0, אני יודע שמדובר במשפחת מערכות הפעלה שהיא לא Windows. ואם קיבלתי תשובה כשהקוד כן שווה ל-0, אני כן יודע שמדובר במשפחת Windows. מה שזה בעצם אומר לי, זה בעצם נותן לי רמז לגבי מה אני צריך לעשות בשלב הבא. זאת אומרת, אם אני צריך עכשיו לקחת מתקפות שאני מכיר שווינדוס פגיע אליהן, אולי דווקא ללכת על מתקפות שאני יודע שמערכות לינוקס, יוניקס פגיעות אליהן. אחרי שאני יודע שמדובר במערכת הפעלה ווינדוס, מה שאני צריך לדעת עוד יותר זה אולי איזה גרסה נמצאת שם. אז גם בשביל זה יש לנו איזשהו טסט שאפשר לבצע באמצעות ICMP. הטסט הזה בעצם אומר, תשלח הודעה של ICMP Timestamp Request, שזה פשוט הודעה של ICMP שהיא לא הודעת אקו. זאת אומרת, זה לא הודעה שאפשר לייצר אותה באמצעות פינג, אלא הודעה שאנחנו צריכים לבנות אותה לבד. ואם אני מקבל תשובה, זה מבין שמדובר במשפחה הזאת, 98, מי או 2000. ואם אני לא מקבל תשובה, אני מבין שמדובר במשפחה הזאת, Windows 95 או NT. שימו לב שבסופו של דבר אנחנו יכולים לדעת בוודאות די גדולה באיזה מערכת הפעלה מדובר בצד השני. אז בואו ניגש לראות את סקאפי עצמו. דבר ראשון, מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לנקות את ה-Wireshark כדי שתהיה לי לכידה נקייה. אז אני בעצם לחצתי פה על הכפתור של הסטופ ונלחץ עוד פעם על הכפתור של הסטארט. אני לא רוצה כרגע לשמור את מה שלחלתי לתוך קובץ. אז אני אומר לו continue without saving. ושוב, אני מסנן את הלכידה שלי לפרוטוקול ICMP. עכשיו אני עובר למכונה וירטואלית שהקמנו מראש, שנקראת Backtrack 5. מי שלא מכיר, Backtrack זאת בעצם גרסה של לינוקס, מבוססת על מהדורה שנקראת Ubuntu, שהיא מגיעה built-in עם כל מיני כלי תקיפה לצורך בדיקות חדירה, וגם כמובן סקאפי. השם המשתמש הדפולטיבי הוא root, והסיסמה הדפולטיבית היא טור, שזה בעצם רוט הפוך. אחרי שנכנסנו לתוך המערכת, אנחנו מקבלים פה בעצם איזשהו של, שבו אני יכול להתחיל לכתוב פקודות. כדי להיכנס לממשק של סקאפי, אני פשוט כותב סקאפי. איך אני יודע שאני נמצא בתוך הממשק של סקאפי? מה שאני בעצם רואה פה, אני רואה פה בעצם שלושה חצים בצבע כחול. החצים האלה בעצם באים כתוצאה מכך שאנחנו נמצאים בתוך סביבת פייתון. אם אני רוצה לצאת מסקאפי, אני פשוט כותב קוויט, פותח סוגריים, סוגר סוגריים. למה אני חייב לפתוח סוגריים ולפתור סוגריים ולסגור סוגריים? הסיבה שסקאפי שמשתמש בפייתון עובד על מה שנקרא פונקציות. פונקציה זה בעצם פקודה שאני חייב לפתוח אותה עם, לכתוב אותה עם פתיחת סוגריים וסגירת סוגריים, כי בתוך הסוגריים האלה אמורים לבוא גם פרמטרים. הפקודה קוויט לא מקבלת פרמטרים, ולכן אפשר להריץ אותה סתם כך. נכתוב סקאפי עוד פעם, וניכנס שוב לתוך סקאפי. אחרי שנמצא בתוך סקאפי, בואו נראה מה סקאפי יודע לעשות. דבר ראשון, אני רוצה לראות לכם פונקציה שנקראת ls. אז כמו שאר הפונקציות בפייתון, אנחנו צריכים להוסיף פתח סוגריים, סגור סוגריים, ואם היו פרמטרים, היינו כותבים גם פרמטרים. מה שאני רואה כתוצאה מפונקציית ה-ls, אני בעצם רואה רשימה של הדרים שסקאפי יודע לעבוד איתם. שימו לב שכל הדברים הבסיסיים, מי שמכיר קצת תקשורת בסיסית, יכול לזהות פה דברים שהוא אולי מכיר, כמו UDP, TCP, TFTP. אני מחזיק כרגע קונטרול ואני לוחץ על Page Up, Shift Page Up, ואני רואה עוד הדרים שסקאפי יודע לעבוד איתם. זאת אומרת, בסקאפי יש תמיכה מובנית בהדרים של RIP, שזה פרוטוקול ניתוב, רדיוטאפ, שזה פרוטוקול שהוא כמו האתרנט לצורך העניין של Wi-Fi. זאת אומרת, זה הפרוטוקול החיצוני ביותר שבו נעטפות פקטות של Wi-Fi. Shift Page Up, אני עולה עוד ועוד ועוד ועוד, ואני רואה פה למשל קצת פרוטוקולים שמתחילים ב-I, ואני מגיע גם לדוגמה ל-RIP.
IP. זאת אומרת, זה ה-IP שאנחנו מכירים, וגם IP version 6. אוקיי, חץ למעלה, אני חוזר חזרה לפקודה האחרונה שהרצתי, וזו בעצם הפקודה LS. אם אני רוצה לראות את השדות שסקאפי יודע להגדיר עבור פרוטוקול IP, אז אני כותב LS, ובתוכו אני כותב את הפרמטר IP. איך אני יודע שאני חייב לכתוב IP עם אותיות גדולות ולא עם אותיות קטנות? מהסיבה שראיתי ב-LS שככה זה היה רשום. זאת אומרת, אם ב-LS אני רואה שהשם של ההדר הוא באותיות גדולות, אני חייב לרשום כל פעם שאני פונה אליו את השם של ההדר הזה באותיות גדולות. זאת אומרת, סקאפי הוא case sensitive. אנחנו רואים שבתוך הכותרת של IP, סקאפי יודע לקבל את הפרמטרים הבאים. version, שהערך הדפולטיבי שלו הוא 4. type of service, שהערך הדפולטיבי שלו הוא 0. אני גם יכול לראות שהסוג של השדה הזה הוא שדה של באורך בייט, אוקיי? אני יכול להסתכל פה ולראות שיש שדה שנקרא TTL, מה שראינו גם מקודם, time to live. זה השדה שאומר כמה ראוטרים הפקטה יכולה לקפוץ עד שהיא מגיעה ליעד. ה-TTL הדפולטיבי של סקאפי הוא 64, כאלה למערכת לינוקסית. ו-Source ו-Destination, שזה בעצם כתובות ה-IP. יש פה שדות נוספים, אבל אנחנו לא נתמקד בהם במהלך ההדגמה. דוגמה נוספת שאני יכול להסתכל זה כמובן על איזה כותרות יש ל-ICMP, או איזה הדרים, איזה שדות יש להדר של ICMP. אז כמו שאתם רואים, ל-ICMP יש שדה שנקרא Type, שדה שנקרא Code, שדה שנקרא Checksum. כאשר הטייפ והקוד זה בעצם סוג ההודעה. שימו לב שהערכים הדפולטיביים שהשדה של הטייפ מקבל הוא 8, והשדה שהקוד מקבל הוא 0. זאת אומרת, זאת הודעת ICMP Echo Request סטנדרטית. מה שאני רוצה עכשיו, אני רוצה לבנות פקטה שמכילה ברמה האמצעית שלה IP וברמה העליונה שלה ICMP. איך אני עושה את זה? אני משתמש בפונקציה שהיא בשם של ההדר. זאת אומרת, ברגע שאני כותב IP, פתח סוגריים, סגור סוגריים, אני מייצר פקטה חדשה של IP. שימו לב שהוא מייצר לי פקטה ריקה, ומציג לי אותה על המסך, כי לא אמרתי לו עדיין מה אני רוצה לעשות איתה. אם בתוך הפקטה הזאת, הרי זאת פונקציה, הייתי כותב, למשל, DST שווה 192.168.141.131, שזה בעצם כתובת ה-IP של התחנת Windows 8, ולמשל הייתי רושם TTL שווה, בוא נגיד, 254, הוא היה מייצר לי כותרת חדשה של IP עם השדות שכרגע הגדרתי. הכותרות האלה בעצם לא אומרות לנו יותר מדי כרגע, כי אנחנו עדיין לא יכולים להשתמש בהם. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לאחסן אותם בתוך משתנה. אתם יכולים לקרוא למשתנה הזה איך שאתם רוצים, אני קורא לו פו. זאת אומרת, אני פשוט אעשה פה חץ למעלה כדי להגיע לכתובת האחרונה שכתבתי, ואני מוסיף פה פו שווה IP. שימו לב שהפקודה שהרצתי עכשיו שונה מהפקודה שהרצתי מקודם, מהסיבה שלא קיבלתי את ההדר הזה לתוך המסך, אלא ההדר הזה נשמר בתוך פו. אם אני אגיד לו פו Enter, הכוונה אני רוצה להדפיס את התוכן של פו, אני רואה שמה שיש פה בפנים זה בדיוק מה שהיה, כמו שכתבתי מקודם, פונקציה לייצור הדר חדש של IP. אם אני כותב LS פו, אז הוא מראה את זה בתצוגה קצת יותר מפורטת, שבה אני יכול לראות את הדסטיניישן שכתבתי, את הסורס שהוא כתב בעצם את עצמו כסורס, זאת אומרת זה ה-IP של המכונת לינוקס הזאת, ואת ה-TTL שביקשתם לנו לכתוב שם. אני יכול כמובן לשנות כל שדות, את כל השדות פה. זאת אומרת, אם אני עכשיו רושם פו, נקודה, למשל, בוא נעשה, TTL שווה 200, ועכשיו אני אגיד לו LS פו, אז אנחנו רואים שה-TTL השתנה ל-200. מה שאני אעשה עכשיו, אני רוצה ליצור פקטה שבעצם נמצאת בתוך פקטה. זה בעצם מי שמכיר את המונח אנקפסולציה בתקשורת, זה בדיוק הסיפור, זאת אומרת בתקשורת בדרך כלל יש לנו חבילת מידע שעטופה בכותרת, שעטופה בכותרת, שעטופה בכותרת. כותרת של ICMP בדרך כלל נעטפת ברמה קצת יותר חיצונית שלה בכותרת של IP.